כבר מירב אמרה, עשה איזשהו חימום, בסוף הוחלט שיחכה למחזור הבא. המחזור השני, המחזור הזה, ינעל לו בעוד 40 דקות, פחות כמה שניות של כדורסל. בל רוצה שלושה ראשונה הערב. לא מדויק, ובל היה טוב במשחק שעבר מבחינת זריקות מחוץ לקשת. 80% מהטווח ההוא, תראה אותו בסואן! לא לדרך, אתם נותנים לי, אני לוקח, ואני לוקח את כל מה ש... במפגש מכפר בלום מול גליל עליון, סגל רוצה שלושה. הנה נטע סגל, רמי אדר מבסוט. מה זה? איך שהוא משחרר? שניים על אחד, וכאן הזה מסתכל, ואחר נוגע שני, ותשמע, השופטים שם נתנו למהלך הזה. שש חמש, ירושלים, ארבע דקות וחצי. פטריק, מגיע סגב, חוסה, מסתובב, פטריק בתוך הצבע. מגיע נקודות. פה רואים את פטריק אחרי שהוא קיבל את הכדור למעלה. כך קרה. סוף שעון עכשיו, גרשון על הבאזר, מדויק. הפועל ירושלים בסופו של רבע, סוגרת אותו מצוין. לא מדויק, סגיד דוד לא יחטיא הרבה זריקות כאלה, מי שעקב אחריו בליגה השנייה, אני יודע שמדובר בחשכת קלעי, ופה יש אנד וואן, פה יש אנד וואן של הורנסבי. זה אחד על אחד מובל, מעניש מחוץ לקשת, פועל ירושלים היום. אין שחקן מטרה להפועל ירושלים בתוך הצבע. מרים את זה אדם, שמע. הופך להיות חתיכת יום מחוץ לקשת. אנחנו מדברים על 7-9. מחזיר לקיל פטריק, 10 נקודות לשון. 12, עבור ל-13. האיש חוגג בקצב שלו. קצה רצה במסלולים של האפטמפו, זה בסדר. כדור חזר לאמצע, בא איתי סגב, הדביק את החסימה במעבר. 8 שלשות במחצית ב-67%. ואיזו מסירה רעה של סגל, עכשיו שבת בצד השני! אדאמס מדפיק לו את החסימה של המחזור! שתי רגליים! לך מפה! יאו! איזו חסימה! סגל, פתח את המשחק הזה עם שלושה. יופי של כדור, נטע סגל! הולך ימינה, נותן כדור לפינה. פרדון, שום סיבור ושום דאנק עם הפאול, זה כבר פעם שלישית או רביעית ברבע, במחצית הזו בטח. אם משתים פה מהלך של שלוש, ההפרש יורד לו לאיזה משהו. אז ראינו עכשיו, איתי לכאורה יוצר מגע עם המרפק, ואתה יודע, אנחנו גילים שהוא עוסק בבלוק השני כי הוא שמאלי, שהולך לכתף ימין, אז עכשיו הוא מסתובב על הבייסליין. איתי שמר שחקנים יותר טובים. פיס פשוט לא ייצר שום דבר בהתקפה, שתי נקודות בלבד. פה פרדון נועל את האיש שלו ושוב מגיע ללאה, והנה אנחנו ב-11 הפרש, שלושה איתו והוא משחרר שחקן, זהו גייט, קיל פטריק מאחורי הגב, מקבל את הכדור וממדיר. והנה הוא בסואן, מי חותך, קיל פטריק מקבל את הכדור בפינה, סוף שעון, קיל פטריק מוציא לו בסואן, 4 שניות, מרים את השלושה, הוא בסואן, קודה שלושה, ואז אובסואן מסמן. נמשיך כך. שניות אחרונות, אובסואן, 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 אובסואן! יאו, רטינו אובסואן, אתה לא מאמין שהוא ישעץ את זה, אבל נועל. כמו שקורא לזה אופר ג'וב אגרוס, האורך שלנו, זה האימא של השורטה. 22 מבודי כדור משותפים, זה המון. זיס, סוף שעון, זיס, אתה אוהב את קפל פה את הבלוק של מייקר. בכלל, באר שבע חלוקה שוויונית של כדורים חוזרים בהגנה ובהתקפה, 18 כאלה ו-18 כאלה. יעדכן אותנו רשמית בעניין הזה. אופסייד! אופסייד, תודה. 19 הכי הרבה. זיס משמאל, און בי מימין, סגל לבד, נותן לפרדון בצבע, זאת השתיים והולך אל הקו, ויכול להוריד את ההפרש לחד ספרתי. תקשים על זה קצת יותר מדי, וידיים טובות שם לגייטס, ולאובסואן, קרדיט לשניהם. אדאפס, אדאפס.
הפועל ירושלים מארחת את באר שבע, קולה 90 נקודות, סופגת רק 72, ולמעשה משריקת הפתיחה ארז,